שלום אוריאל. שלום. בוא תתניחה לצופים שלנו. שלום, אני אוריאל, בן 22, מרמת גן. מרמת גן, אוקיי. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוך של דוקטור קובי עזרא? דעתי, עושה פליים. אני אישית התחלתי להתאמן לפני חודש וחצי וירדתי 8 קילו. עכשיו שוב, אני לא אגיד זה קשה, יש פה קושי, אבל רואים תוצאות מדהימות שאני לא ראיתי לעולם. קיבלת תגובות מהסורדים וכולי? קיבלתי תגובות, כל היום אני מקבל תגובות, כל היום אני מחמיאים לי שבניגוד להרזיות הקודמות שהיו לי, ההרזיה הזאת באמת מעצבת אותי ומחטפת אותי בצורה מאוד מאוד יפה. אוקיי. כמה ירדת עד היום? ממה התחלת? עד היום ירדתי 9 קילו. 9 קילוגרם, אוקיי. 9 קילו. אוקיי. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא בהיכרותך איתו באופן אישי בקליניקה? בן אדם חביב. אני כבר מזמיק. אוקיי. בן אדם שכיף להיכנס לקליניקה, אתה רואה אותו, אתה פשוט מקבל את המצב רוח, הוא גם לא מקשה עליך יותר מדי, הוא עושה חיים כאלה. הכל בצורה יפה, בנעימות, ואתה יכול לשגע אותו, גם אני אישית משגע אותו. ברור נעים לי. אוקיי, מעולה, מצוין. תודה רבה לך. להתראות.